אדוני ראש הממשלה, אחרי 4 ימי לחימה קשים, אני רוצה להזכיר לך את דבריו האחרונים של אחיך יוני, השם ייקום דמו, לפני שהוא טס לחלץ את החטופים באנטבה. נאום של ביטחון ואמונה, של ערכים וציונות. נאום על רגע היסטורי, על מהלך שטרם נעשה כמותו בעולם. עם ישראל נמצא עכשיו ברגע כזה. כל עיני העם נשואות לקדוש ברוך הוא בתפילה, שאתה תבין את תפקידך בשעה הזאת, ותיתן את ההוראה למחוק את רצועת עזה מעל המפה על כל יושביה. תושבי עזה הם אלו שהעלו את החמאס לשלטון. תושבי עזה שרפו לנו את בתי הכנסת והיישובים בגוש קטיף. תושבי עזה שמחים שנופלים עלינו טילים. תושבי עזה חילקו סוכריות שהביאו את שלל המלחמה. ילדים, נשים וזקנים הם בני מוות. אסור לרחם עליהם. אם אתה מרחם עליהם, אתה לא מרחם עלינו. תפקידו של צה"ל הוא לא להיות קבלן הריסות. תפקידו של צה"ל לנצח, להכריע, לנקום את דם החיילים והאזרחים, המתים, הפצועים והשבויים, האלמנות והיתומים, ולהחזיר את כבודו של עם השם שחולל בגויים. אדוני ראש הממשלה, כל אויבינו מסביב מסתכלים, מחכים להריח קצת חולשה כדי להצטרף למלחמה להשמדת ישראל. כולם יודעים מה צריך לעשות. עשה להם כמדיין, כסיסרא, כיבים בנחל קישון, נשמדו בעין דור, היו דומן לאדמה. עזה צריכה להימחק. ההשפלה שהשפילו אותנו וחילול השם הגדול על המכה הקשה שספגנו צריכה להיות מחופרת בנהרות של דם בעזה, להכות בהם ללא רחמים, ללא הפסקה, עד הניצחון. עמלק תמיד מופיע בדרך, שישראל עומדים לפני העלייה למצב רוחני חדש, לפני מתן תורה, לפני הכניסה לארץ, לפני בניין המקדש הראשון והשני, וגם עכשיו, לפני הגאולה. בבוקר שמחת תורה התחלנו לבקש, משיב הרוח ומוריד הגשם. הגיעה השעה להשיב את הרוח לאומה, להחריד זרעו של עמלק, שהטוב ינצח את הרע, שהאור יגבר על החושך. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, קומי אורי כי בא אורך, וכבוד השם עלייך זרח. זה הזמן של עם ישראל לזרוח, להאיר את העולם בערכים של מוסר וצדק, שיונקים מהתורה הקדושה. כולם צריכים לדעת מה קורה למי שנוגע בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל. אדוני ראש הממשלה, זכור מה עשה יהושע ביריחו, ומה עושה משיח בבקעת ארבל. לך בכוחך זה והושע את ישראל.